שתפתח במשחק. שריקה הראשונה של יפת. קאינדה וגילמור התחילו את המשחק. קאינדה מקבל את הכדור הראשון. בחור שלא הסתדר כל כך בהפועל כפר סבא והגיע בחלון העברות להפועל אקו בזכות שחקן אחד, בזכות גילמור, סמואל גילמור, חבר טוב של קאינדה, שכנע אותו לבוא. יכול להיות שקאינדה יכול היה למצוא את עצמו בקבוצה קצת יותר בחירה מהפועל אקו, אבל גילמור עשה את השירות המצוין לאקוים והביא אותו. לפעמים שחקנים יש להם השפעה יותר ממנהלים או מאמנים, שיחקו ביחד או מכירים והם חברים. זה מאוד חשוב לשחקן להגיע לקבוצה שיש בה חברים ושחקנים טובים, וכמובן אם יש קשר טוב ביניהם אז זה יכול לעזור לקבוצה. בעיקרון האיש עם הכדור הזה, קהינדה, שיחק בקבוצת הנוער של מכבי תל אביב. הוא גם אמור לחזור אליה, אבל כדי לחזור אליה הוא יצטרך להשתפר, לעשות שדרוג גדול מאוד ביכולת שלו. זהו לאריק קהינדה. בסך הכל הוא ילד רק בן 21. אודמיר פררה עם כדור לא מדויק. קסום. מטוביץ'. כהן. עבירה מאחור, הכדור יהיה של ביתר ירושלים. גילמור שולח את לידור כהן אל הדשא. רואדה, חסוס. פררה. של מטוביץ' אל הרחבה, דני עמוס יוצא וקולט. אחד מהברקות של אוכנבאום, הסתת קסום לעמדת המגן הימני משחקן התקפה למגן ימני, שכנראה שהיה חסר לו שחקן בתפקיד הזה ועשה את זה, ואני חושב שחסום עושה עבודה טובה בתפקיד הזה. למען האמת כל שחקני הפועל אקו עושים עבודה טובה בשלושה המחזורים האחרונים. תיקו מול מכבי חיפה, ניצחון על קריית שמונה, ניצחון על מכבי פתח תקווה, ולפתע הקבוצה הזאת מעל הקו האדום. חמישה מחזורים ברציפות היא הייתה במקום ה-13. רון אוכנבאום, הוא יחד עם רן בן שמעון שני המאמנים היחידים שלא הוחלפו בחלק התחתון של הטבלה. יש קבוצות החליפו פעמיים. כדור קרן? לא. כדור של ביתר ירושלים. שריקה הייתה לעמדת נבדל. אנחנו מציגים לכם את המיקום של שתי הקבוצות האלה. המיקום שהופך את ביתר ירושלים לאחת הקבוצות המצליחות העונה הזאת. והמיקום של הפועל אקו בהחלט, בהחלט מספק אותה. צריך לומר, בשנתיים מהשלוש האחרונות, אחרי 23 מחזורים, הפועל אקו הייתה במקום האחרון בטבלה, וניצלה, אז שהיא לא תאמין שהיא תנצל כשהיא נמצאת מעל הקו האדום. והסיד היה בשנה שעברה, אחרי שהיא כמעט הייתה בטוח, היורדת הפתוחה, אבל נשארה. השנה המצב שלה קצת יותר טוב בשנה שעברה. הרבה יותר טוב. זהו סייס, עם הכדור אל האגף, תופס עמדה בתוך הרחבה, מחכה לכדור הזה. דילן סייס די מהווה סקרנות, בחור שהיה בקבוצת המשנה של קלאב רוז' הבלגית וחבש שם שערים. בחור צעיר שיכול, זאת גם התקווה כאן, יכול לפרוח בהפועל אקו. ילד בן 19. כהן. מטוביץ'. רואדה חסוס. ספרדי של ביתר. מישאלוב. סייס.
משאיר את זה לגילמור, מרים את הראש, מחפש את קאינדה, מוצא את קאינדה. יש שחקן על הדשא, יפת יודע, לא עוצר את ההתקפה הזאת. עכשיו ייתן עוד מבט, אבל רועדה לבד שולח את הכדור הזה לחוץ כדי לאפשר טיפול רפואי בדן אייבנדר. יכול להיות שהוא מתח, הוא עשה גליץ', הוא עשה גליץ', כן, כנראה שהקרסון נתקע לו קצת בדשא וסובב. לא הייתה פגיעה של שחקן ירוק. אלי תביב ואיתי שכטר. דיברנו על כבר לירוי צעירי, עורך תרגילי חימום, דיברנו על המשמעות של דן אייבנדר בחוליית הקישור של ביתר ירושלים, לפי הסימנים עכשיו, 6.5 דקות מהפתיחה, זה נראה לא טוב. בואו נחזור ונראה מה בדיוק קרה לו כאן. פה בהחלקה הזאת זה איש גרמה לו לאיזה שם. לא הייתה כאן פגיעה של גיא דיין, צריך לומר. לא הייתה שום נגיעה של שחקן יריב, הוא פשוט החליק בגלל הרציבות של המגרש. רועדה, פררה, רחביצה, כבשר במשחק הקודם מול הפועל רעננה, ועלה את התפוקה שלו לשמונה בסך הכל. כהן, עכשיו הוא מחכה לכדור הזה, לא מגיע אליו. יציאה של דני עמוס, אין שוער בשער ואין גם בעיטה לכיוון השער. יורי של כהן נצץ מישאלוב, וזה שער עצמי של מושיקו מישאלוב, למרות שלידור כהן יקבל את כל החיבוקים, אבל הכדור פוגע במישאלוב, עושה קשת, מטעה את דני עמוס ונעצר לו ברשת. עמוס בינתיים, מיד תראו את זה, נשאר בתוך השער של הפועל אקו. לא כואב רק את ספיגת השער, אלא גם מבחינה גופנית. אנחנו חוזרים ורואים. תשמע, התקפה שבלונית של ביתר ירושלים. זה לא הייתה בעיטה לשער ולא הרמה. הכנסת כדור סתמית לתוך הרחבה, ולמזלו של מישאלוב, כנראה בגלל הרטיבות גם כן נגע לא נכון בכדור, והכדור איתה את דני עמוס ונכנס לשער. ומבחינתה של ביתר, זה לא מעניין איך הופקע השער, אלא מה שמעניין אותה זה עוד שער, וזה מקנה לה יתרון ומקנה לה ביטחון להמשך. אוקיי, תרשמו לעצמכם, שער מספר 7 של המחזור. שער מספר 6 של לידור כהן העונה הזאת, שער של ביתר ירושלים, וזוהי התוצאה בדקה התשיעית, 1-0 לביתר ירושלים. אתה מבין? לדרפיץ' הייתה התלבטות בין דובב גבאי לבין לידור כהן, למי כן לתת את חולצת ההרכב. בסוף הוא החליט על האיש שלא החמיץ העונה אף אחד מהמשחקים שלה. אבל בואו נראה כאן, תראו, זה הרגע שבו דני עמוס נפגע, אבל הוא עדיין מנסה להגן על השער, ועכשיו, אחרי שהוא סופג מהבעיטה הזאת של לידור כהן, אז הוא נשאר על הדשא, מקבל טיפול גם בדקות האלה, בשניות האלה, אבל הוא ימשיך להגן על השער. בעיקר הפועל אקו פתחה את העונה הזאת עם 3 מחליפים לדני עמוס,
הנה בואו נראה שוב. אין לשוער מה לעשות. כן, כשהכדור כן. משנה את תאופו. זה נגיעה לא נכונה של מישאלוב, שהסיט את הכדור למקום שדני עמוס לא היה רוצה שהכדור יגיע לשם, אבל זה כדורגל, ואנחנו יודעים, כשיש לך מזג אוויר כזה, ורטיבות, והכדור רטוב, והמגרש רטוב, לא משנה, השחקנים צריכים להבין שבמצב כזה, חייבים כמה שיותר לבעוט לשער, ויכולים לקרות דברים כאלה שיכולים להגיע, להביא למצב של הסטת כדור, ומזה גם הפקעת שער. טוב, לפי ההוראות שדני עמוס נותן לחברים שלו במרכז ההגנה, זה אומר שהוא כבר התאושש מהפגיעה. ואני מניח שלא מעט מקבוצות התחתית, בעצם כל קבוצות התחתית מרוצות מאוד מהשער הזה, השער שכבש לידור כהן. רומנוביץ'. אקו תנסה להגיב, מהר ככל האפשר. עוז פרץ מעבד, וביתר ירושלים יכולה לצאת להתקפה, פררה קדימה, מקבל בחזרה. קוביצה. כדור החוץ של ביתר ירושלים. שני מגרשים אתמול ישבו 180 דקות בשביל לראות שער אחד ולא ראו. איזה מזל יש לך, אתה אחרי 10 דקות לראות כבר שער. בוא נראה, ביתר ירושלים רוצה את השני, מטוביץ' מקבל, מרים את הראש, רואה מי נמצא ברחבה, מקביע על הרחבה, וזה יהיה כדור קרן של ביתר. רק האיומים שלך על השחקנים, שהם הבינו שאוי ובוי להם, כי אתמול היו... אל תספר מה היה בחדר הלבשה, אל תספר. שני משחקים ראית עם 0-0. לא מוצאים סיפורים בחדר הלבשה. לא, לא, הכל זה בזכות אלון יפת, שאצלו אין משחקים ללא שערים. כדור קרן של ביתר ירושלים, חמישה משחקני ביתר בתוך הרחבה, אבל הכדור הזה לא טוב, יוצא לחוץ והוא יהיה של הפועל עכו. שמעת מה שחקני הפועל עכו קיבלו על הניצחון מול מכבי פתח תקווה? טאבלט. ואם הם ינצחו את ביתר ירושלים, הפעם יקבלו מחשב שלם. לא, חסכו להם 60 אלף שקל שיחלקו בין השחקנים, אבל הם צריכים לנצח גם את ביתר ירושלים במשחק הזה, זה קודם כל. רגע, רגע, גם את הפועל תל אביב שלך בשבוע הבא, אבל רגע, בוא נהיה עם ביתר ירושלים עם עוד התקפה. גם את הפועל תל אביב בשבוע הבא וגם את מכבי נתניה. אם הם יעשו 9 מ-9, יחלקו 60 אלף שקל בין השחקנים. חשבתי 60 לכל שחקן. חשבת? אתה חושב שזה בעניין של בית ברנר? שלושה משחקים, 60 אלף שקל. יש 60 שחקנים, כל אחד 1,000 שקל. מה אתה רוצה? דני עמוס עם כדור שוער. קלטינס. יובנוביץ'. כדור הזה מיועד לגילמור, אבל רועדה מגיע אליו. לא, גילמור מגיע אליו, ויש נפילה, אבל אלון יפת מסמן להמשיך, להמשיך. אני לא קונה את הנפילה הזאת, זה אומר יפת. אני רוצה לראות את זה פעם נוספת. וואה, הייתה דחיפה, הייתה שמאל. שים לב ביד שמאל, שים לב. ג'ימי. יש מקום לשרוק לפנדל יש מקום. תשמע, הוא מחייך אפילו. יפת היה בזווית טובה, יפת היה החלטי בסימון שלו, אבל אני מכיר שופטים שהיו שורקים בפנדל. היו, יש כאלה שהיו כן שורקים, אבל יפת אולי בגלל שהוא היה קרוב ומשהו בתנועה של גילמור לא מצא חן בעיניו, אז הוא סימן לו ביד לקום. שוב ביתר ירושלים, שוב פררה.
מקוביץ'ה בתוך הרחבה, הכדור מגיע אליו, אבל הוא בית לחוץ. מגיע אליו כבר בזווית קשה. מלך השערים של ביתר ירושלים הגיע קשה מאוד לייצר משהו מהכדור הזה. רבע שעה ראשונה עם יתרון של ביתר שהושג בדקה התשיעית על ידי לידור כהן. גם האיש שנוגע בכדור לפני החדירה שלו אל הרשת לבש בעבר את המדים הצהובים של ביתר ירושלים, משיקו מישאלוב. שוב ביתר, שוב רוקוביץ' מחכה לכדור הזה, וזה יהיה כדור קרן. כן. השער הזה שספגה הפועל עכו בעצם משווה את מספר הספיגות של מכבי נתניה, שתי ההגנות הגרועות בליגה. 33 שערים בפחות מ-24 משחקים של הפועל עכו. כהן נבלם על ידי גילמור, שגומע מרחקים רבים במגרש הזה. עוד כן. עוד כן. עוד כן. כדור הקרן אל הרחבה. כחילה. בלם מול בלם, בסופו של דבר תחיל לנוגע אחרון בכדור והוא יהיה של הפועל עכו. מלול ניגש לשם. שטרה. שטרה או... לא, חוץ. לא, כדור חוץ. מי שקורא שפתיים בטח קלט את המאמן בין ה... גם שמעו בכלל את בין 44 ירון אוכנבאום שאומר בטלוויזיה אמרו פנדל. איך מעדכנים אותם בזמן שהוא מנהל משחק? טוב, שוב ביתר ירושלים, שוב ההתקפה היא שלה, שוב היעד שאליו מכוון יהיה הכדור הזה, הוא ניקיטה רוקוביצ'ה, אבל בינתיים הכדור יוצא לחוץ ועדיין הוא יהיה של ביתר ירושלים. מישאלוב הקפטן של הפועל עכו, גם דילן סייס נמצא שם בתוך הרחבה. מישאלוב מרחק, קלטינס, שבע הנקודות של ביתר ירושלים הושגו עם 2-2 מול מכבי תל אביב, אחר כך ניצחון החוץ מול הפועל רעננה 2-0, והניצחון הענק 3-0 על מכבי חיפה. האיש שכבש בשני הניצחונות האלה, איתי שכטר, או בואו נאמר רגע, כהן. והיום הוא יושב ביציע וצופה במשחק. שכטר מחר בן 29, הבטיחו לו השחקנים של ביתר להביא לו את המתנה הזאת בדמות 3 הנקודות. מטוביץ', קלטינס, גילמור טועה, מטוביץ', אייבנדר יכול לבעוט, נראה לי שהוא גם מתכנן לעשות את זה, מפלס דרך ובועט לחוץ. אבל איזה פעולה אישית נהדרת של שחקן עם יכולות טכניות כמו אלה שיש לדן אייבנדר. ספק, התקפה מצוינת, איזה תנועה הוא עושה, נכון, הוא מנסה פעם ראשונה, לא מצליח לו, בורח לימינה, בא לשמאלה,
אבל בסופו של דבר מביא את הכדור למקום הנכון, איפה שהוא אוהב ובועט, הביטה הייתה מצוינת. רק טיפה יותר דיוק, זה יכול להיות שער מדהים. 20 דקות עברו. מניח שהפועל עכו בונה למשחק במחזור האחרון של הליגה הסדירה מול מכבי נתניה כאן על הדשא הזה, אבל בינתיים המשחק הזה היא במצוקה. בשבוע הבא היא בבלומפילד, בשבת, מול ביום שני, המשחק הזה ביום שני מול הפועל תל אביב, המשחק שינעל את המחזור ה-25. סייס, עם כדור החוץ של אקו. יש שריקה לעבירה על אייבנדר שמבצע גילמור. הכדור יהיה של ביתר ירושלים, והקהל של ביתר ירושלים כשהקבוצה שלו רצה מגיע מכל מקום בארץ. זה הקהל שהגיע לכאן, הוא לא הקהל שעשה את הדרך בהכרח מירושלים. יש אוהדים בקרמיאל של ביתר ירושלים, ויש אוהדים בכל צפון הארץ של ביתר ירושלים. אלה באו לתת דחיפה לקבוצה שלהם. קבוצה שהתחילה את העונה הזאת עם חששות, ומסתמן שהיא תשיג כרטיס לליגה האירופית. מוקדם, מוקדם, אבל זה מה שמסתמן. גילמור, יובנוביץ', קוביצ'ה, קופיטוביץ' מולו, ניקיטה עכשיו אל הרחבה, הכדור הזה יצא לחוץ. לא, לא. לידור כהן. פררה. כהן. נבדל. יש נבדל. כהן היה בנבדל, מקבל את הכדור. שוב, מתחיל לרדת גשם כאן באקו. זה כלום לעומת מה שהיה כאן לפני שעה. האוהדים של ביתר ירושלים אפילו לא מרגישים, אבל עוד מעט הם התחילו להרגיש. השעון כאן באצטדיון מורה על 19 דקות ו-40 שניות מהפתיחה, אבל אל תתרשמו, ההנאה שלו קצת משובשת בגשת. אולי הוא מושפע מהמזג אוויר בצד. כן, השעון שלנו המדויק 23 דקות, 15 שניות מפתיחת המשחק, אלעד גבאי. קלטינס. לפי דעתך, המבקר יציין את זה בדוח? את השעון, בוודאי, בוודאי. רק שלא יעמידו את הפועל עכו. המבקר כאן זה אבי לוי, ודייקן וקפדן, הכל הוא רושם. הכל? הכל הוא רושם. טוב, אנחנו נראה. הוא גם רשם שבאת לא מגולח. עכו עם עוד ניסיון. אבל קלטיס נמצא שם כדי להרחיק. היו ימים שבמזג האוויר כזה, בתקופה כזאת של השנה, היינו חוששים כי עמדות השידור היו פתוחות ופרוצות, אבל בעידן הנוכחי, שבו באמת המתקני הכדורגל נהדרים, נפלאים, עמדות השידור מוגנות, ואנחנו יכולים להעביר לכם את המשחק הזה, ואם לא, אתם בבית תעשו לכם כוס תה, תהנו לכם. יש כאן כדורגל, שתי קבוצות, אחת שרוצה את אירופה, אחת שרוצה לסלוט בליגה, ואחד מאושר שכבר כבש כאן.
ג'ימי, יש לך תרגום למה שאנחנו רואים במרכז התמונה? כן, אלה עוד הם ירושלים הנאמנים ביותר, אלה שלא מעניין אותם איזה גביר, חם, קר, גשם, אובך. זה לא עניין של קר, אני בא לי לתת לו את המיל שלי. הוא מבטר, הוא מבטר, הוא רוצה לבליט את הסמל של ביתר, בטח יש לו בגב שם או בחזה, אבל זה בסדר, כל זמן שהם לא עושים בלגן זה בסדר. בני סכנין עם ניצחון 2-0 על הפועל כפר סבא אתמול, צריכה עוד לארח את קריית שמונה, וניצחון יכול להבטיח לה את העלייה, למרות שבמחזור האחרון היא נוסעת לבאר שבע למשחק מול הפועל באר שבע. מחר באר שבע בני יהודה, אנחנו חוזרים אל המשחק הזה, 25 דקות ו-40 שניות מהפתיחה, 1-0 לביתר ירושלים, סמואל גילמור עם הכדור, רואה את סייס, אבל הולך אל האגף, עכשיו סייס מגיע לכדור, אבל לא מצליח להשתלט עליו. כהן, אייבנדר, כהן. גם גילמור וגם סייס, מהשחקנים האלה, קטנים אבל מהירים וזריזים, הם עושים הרבה תנועה, והם ממש... מסכנים את השער של ביתר ירושלים, למרות שלא לא הגיעו למצבים, אבל אם הם יתמידו וימשיכו, הם יכולים לעשות את זה. הנה גם נומה יצא מהבית חולים, הוא היה בבית חולים, אתה יודע? שיהיה בריא. איחלת לו בהחלמה? הנה, נאחל לו עכשיו. והוא זיקופיה, אם הוא יישאר ככה בגשם, גם... גם יבקר בהדסה, אתה אומר. רועדה אל קליינמן. כל הניסיונות של הפועל אקו, כדור אחד למסגרת השער של קליימן עדיין לא ניבט. הוא השיגה גם כדור קרן אחד. גבי מחלץ. האמת שגם היא משחקת נגד הרוח, שבטח הם מחכים למחצית השנייה אולי. משחק עם הרוח, יהיה להם הרבה יותר קל. לא, אבל מבחינה מקצועית, ג'ימי, למעשה, ביתר ירושלים משחקת עם חלוץ בודד. עם ניקיטה רוקביצה, ובהפועל אקו גם סייס, גם קהינדה, מצטרף עוז פרץ, סמואל גילמור, ולא, לא, כדור אחד לא למסגרת כשעוד מעט חצי שעה של משחק? לא, גם אין מה להשוות בין היכולות לבין רמת השחקנים של ביתר לשחקנים של הפועל אקו. ביתר ממוקמת טוב, ביתר משחקת עם הרבה מאוד ביטחון, ביתר יש לשחקנים הרבה יותר טובים מכל הבחינות, אז ההבדלים הם נראים בשטח. ביתר מגיעה, ביתר הפקיע שער אפילו, וגם שולטת במשחק. דושן מטוביץ' עם כדור, אבל הכדור הזה לא מדויק. מישאלוב. יובנוביץ'. מלול. מישאלוב. שמוליק מלול. רועדה. גילמור, יובנוביץ', קסום, מחפש את סייס, אבל דושן מטוביץ' שם כדי להרחיק לחוץ. עם כל הגשם שיורד מלפני המשחק וגם עכשיו תוך כדי משחק, זה גשם זלפות במגרשים של פעם, זה היה, אני בטוח שהיה משחק מופסק כבר לפני זה, אבל... עשו עבודה טובה פה במקרה, שיש פה ניקוז מצוין שאתה לא מרגיש את כל הגשם הזה. תשכח ממה שהיה פעם. תשכח, אנחנו באמת במתקנים טובים. בסדר, במתקנים טובים, אבל פעם היו, יש הרבה דברים להזכיר מפעם, הלו. פעם היה כדורגל יותר טוב, פעם היו משחקים עם הנשמה, פעם היו משחקים בשביל הסמל, היום משחקים בשביל הדולר. מה, אתמול ישבת בטלוויזיה וראית? רוב השחקנים מקבלים ביורו. יורו, סליחה. יובנוביץ'. סייס יחד עם מטוביץ', מטוביץ' נוגח ראשון. קלטינס. עדיין דוד קלטינס. יש עבירה של יובנוביץ', הכדור יהיה של ביתר ירושלים. קופיטוביץ' לא מסכים עם השריקה הזאת של יפת. ויפת מן הסתם גם ירגיע אותו.
הלו. ויפת צודק. כן. אני אוהב את ההתנהגות של יפת. במקרים כאלה יש הרבה שופטים, היו ישר שופטים לו צהוב וזה. אבל פה, השחקן עצבני, בסדר, בוא תרגע, אל תשתולל ואל תתנהג בצורה כזו. וזו הדרך הכי טובה. בוריס קופיטוביץ' בן 21. כחילה. מלול. הצילי בא כדי לחסום. אבל מלול מצליח לשלוח קדימה, הכדור הזה יהיה כדור חוץ של הפועל אקו. צריך ללב, דרפיץ' עומד מתחת לגשם, לא מעניין אותו. מי סובל יותר בגשם, אחד עם רעמת שיער כמו דרפיץ' או אחד עם רעמת שיער כמו שלך? לא, כמו שלי. כמו שלך, סובל יותר. סייס! אבל מטוביץ' הולך רגל, יפת שורק, הכדור של אקו. הגשם לא משפיע על המשחק ועל מהלכי הכדור, אבל השאלה היא, אם הוא יימשך, עד כמה הוא משפיע על בריאות השחקנים? לא משפיע. המשחק הרבה יותר מהיר, והכדור יכול להיתקע, והכדור יכול ללכת... שאתה חושב שאתה מוסר נכון, אבל הכדור הולך יותר מהר. אם רואים את הכדור, אם רואים את הכדור בגשם הזה. רואים. האנשים האלה עם המטריות ביציע המקורה. ויש באמת אוהדים של ביתר ירושלים שכאילו לא מרגישים את הגשם הזה, כאילו הם נמצאים באוגוסט. קופיטוביץ' מחלץ, מלול מקבל, וזה יהיה כדור חוץ של הפועל אקו. עוד ניסיון של ביתר ירושלים. הכדור הזה עולה גבוה שבועד קלאודימיר פררה. את הביתה מצוינת, מוטי, זה היה קרוב. זה הולך למסגרת, זה גול. דני עמוס עם כדור שוער. איך קלטינס נוגח לפני קאינדה? אני לא מצליח להבין. כדור של פרץ הולך אל מלול. מלול בועט וקליימן נותן לכדור לחלוף, יוצא לחוץ. שיפור קל בכל הקשור למזג האוויר. שיפור, אה? מישאלוב. קהינדה. נשאר עם הכדור. כמה הוא חזק, הקהינדה הזה. כחילה לחוץ. שמוליק מלול עם כדור ה... חוץ של הפועל אקו. כן, עבודה נהדרת. הוא זרק אותו. זה חן בעיניך קאינדה, אני מבין. כן, אני חושב שהוא גם שחקן, גם מוכשר, גם חזק. אני חושב ש... השחקן הזה יגיע, אני לא יודע, הוא שייך למכבי, נכון? הוא שייך למכבי, הוא שחק בפועל כפר סבא 15 משחקים בסיבוב הראשון, כבש שער אחד. הוא התחיל אבל את הדרך שלו לפני 3 שנים במכבי תל אביב, שחק בנוער שלה, הוא שאל להכוח,
אחרי זה היה כאמור בהפועל כפר סבא העונה הזאת, באפולה כמובן, באפולה הוא עשה עונה נהדרת, אבל זה שוב מדובר בליגה לאומית, הוא סיים את העונה עם 20 שערים, חוץ מעוד 4 בגביע המדינה ועוד 5 בגביע הטוטו, יש לו את זה. השאלה היא, היכולות האלה צריכות לבוא לידי ביטוי במשחק מליגת העל? הוא צריך קצת איפוס, אבל מבחינת כישרון הוא כישרון וכוח, ולליגה שלנו שחקנים מהסוג הזה יכולים להשתלב ולהגיע לרמות הכי גבוהות, ולא צריכה להיות לו בעיה לשחק בקבוצה גדולה כמו, אפילו כמו מכבי תל אביב. קלטינס, אבל יש שריקה של יפה, את הכדור יש על הפועל עכו. קסום. רועדה. נפגע, יש סימון ושריקה של יפת. יש מגע בין קאינדה לרועדה. לא הייתה כוונה לפגוע בו, אבל היה מגע והיה כוון להרים ובצדק. עדי ביתר ירושלים עושים את הכל שתהיה כאן אווירה של כדורגל, והעידוד הבלתי פוסק שלהם, יש להם גם מצב רוח, הקבוצה שלהם ביתרון של 1-0, כדור נהדר ששולח אייבינדר אל האגף, ועכשיו הכדור הזה נבעט לחוץ, וזמן טוב כדי לתת לכם תזכורת ראשונה לבחירת השחקן המצטיין בדף הפייסבוק שלנו, ערוץ ספורט אחד, אחד מכם יזכה בנופש בקלאב הוטל אילת. קבוצת הרכישה פרי בכפר, דו משפחתי בתלמונד, ממיליון 975,000 שקלים. פיש מרקט, מסעדת דגים בסגנון יווני, רחוב שאול המלך 33 תל אביב. סשה ברון כהן, גרימסבי, בקולנוע. Who's this idiot? קופיטוביץ', גילמור. עזרה לא טובה של גילמור, אבל קסום מציל את המצב. יובנוביץ' עם כדור החוץ, סייקס נוגח לא טוב, יש של ביתר. כושר גופני נהדר, האוהדים של ביתר. יצא לי חרוז עכשיו. גם הקבוצה שלהם בכושר טוב. רועדה עם כדור חופשי שהולך מצד לצד לאייבנדר. אייבנדר יגיע, גם יגיע. קליימן. תנאי מגרש לא בשביל המשחקים האלה. אייבנדר. קליימן... אתה רואה את זה, הוא כל כך שולט טוב בכדור, ברגל, הרבה שוערים היו רוצים את השליטה שלו. גבאי! אייבנדר, אלעד גבאי, אייבנדר, גבאי, אל הרחבה! שאלו מוריד, אל אייבנדר, עדיין אייבנדר, גבאי.
גם גילד גבאי עשה מהלך נכון שעבר לקבוצה כמו ביתר ירושלים, שהוא מיד שהגיע לשם הוא משחק, הוא מבשל שערים, הוא משתתף בהתקפות, ומה שלא היה לו במכבי חיפה, כמעט שנתיים שם פעם שיחק, כמה פעמים לא שיחק. כדור הקרן של ביתר ירושלים, עמוס יוצא. בינתיים יש שריקה עם עבירה לדני עמוס. 5 דקות לתוספת הזמן כאן באצטדיון טוטו. אנחנו מזכירים לכם שביום 50 מנצ'סטר יונייטד צריכה להפוך את הקערה על פיה כדי לעלות לשלב הבא, שלב 32 הגדולות בליגה האירופית. משחקי הגומלין ביום 50, התחילו כבר ביום 4, אבל ביום 50 זאת חגיגה אירופית של ממש. נראה לי שזה יהיה המשחק האחרון של... של ונחל? שמעתי את המשפט הזה כבר 50 פעם. 50 פעם. אם אחרי ההפסד של, של המשחק הראשון הוא בתפקיד, אני כבר לא יודע. לא יודע. למה, ראית את מוריניו מתחמם שם בכניסה למנצ'סטר? כן, הייתה לו איזה פגישה. עושה מתיחות? הייתה לו איזה פגישה עם איזה מישהי מהבחירות באינטר באיטליה, והוא סיפר לה והוציא את זה החוצה. טוב, בכל מצב מי שיהיה מועמד זה גרנט, אתה יודע, זה תמיד, זה תמיד טוב. הלוואי, אני מאחל לו. הלוואי, הלוואי. יש כמה אנשים בארץ שלא יאהבו את זה, אבל הלוואי. כל מאמן ישראלי שיצליח בכל מקום, זה ברכה בשבילנו. יש בינתיים עבירה על... על הצילי ויהיה כאן כרטיס צהוב. הראשון במשחק הזה, מי שיראו אותו הוא הקפטן של הפועל אקו, מושיקו מישאלוב. כן, מושיקו. אה לא, זה לא מושיקו, זה כנראה יהיה גילמור, אבל הכרטיס ביד והפנקס פתוח והיד רושמת. בינתיים גם אצילי וגם גילמור על הדשא. זה גילמור. המשחק הקודם בין שתי הקבוצות האלה בטדי, גילמור היה יוצא מן הכלל. הנה עוד גבאי מתחמם בביתר. ואז יהיה לנו על המגרש גם את אלעד וגם עם דובב. אין בעיה, נסתדר עם זה. גם ליברפול ביום 50 בליגה האירופית. היא אומנם לא צריכה להפוך את הקערה על פיה, אבל היא צריכה לנצח כדי לעבור את הגרמנים אחרי 0-0 בתום 90 הדקות שהיו בגרמניה. אנחנו כאן, דקתיים לפני תוספת הזמן, עם פררה ששולח כדור עומק, מגיע למטוביץ', אבל מטוביץ', לא מתאים לו. מטוביץ' פספס. אצילי לא מוותר. אצילי עם 7 כיבושים מהעונה הזאת. כל המשחקים של ביתר העונה. קסום. פנימה לגילמור, זה נעדף לסייס. הרגל נהדרת של קלטינס מרחיקה מסייס. יובנוביץ', מלול, קהינדה, פרץ, מלול. רוקביצה משאיר מאחור את מישאלוב, קופיטוביץ' מולו, אין לו לי למסור, יכול לנסות לעשות את הדרך לבד, אבל קופיטוביץ' שולח רגל ושולח את הכדור הזה לקרן, כדור קרן של ביתר ירושלים.
רואה דבק אחי לשני הבלמים של ביתר ירושלים בתוך הרחבה של הפועל אקו. שניות אחרונות לסיום 45 הדקות הראשונות, והכדור הזה יוצא לחוץ, הוא יהיה של אקו. תמו 45 הדקות הראשונות, דקתיים תוספת. רגע, לפי השעון במגרש עכשיו... השעון במגרש... השוער יש לו זמן, תראה, לאט לאט, הוא חושב שיש לו עוד 5 דקות. אתה יודע מה, ג'ימי? ג'ימי, אני לא מוציא מכלל אפשרות באמת שהשחקנים מודעים לשעון שיש על המגרש, ולא לשעון האמיתי. אם לא התקנו אותם, מבחינתם יש עוד 3 דקות של משחק, ועוד תוספת זמן, אבל זה לא ככה. דקה וחצי מעכשיו. תנאי בדרך לך, אל תדע. אתם רואים, יש א' גבי, תכף יהיה גם ד' גבי. דקה עברה, דקה נשארה לסיומו של החלק הראשון במשחק הזה בין הפועל אקו לבין ביתר ירושלים, המחזור ה-24 בליגת ווינר, המשחק השישי. מלול עם כדור החוץ. גילמור. אייבנדר קדימה, מישאלוב. קסום שולח רגל. כדור החוץ יהיה של ביתר. מטוביץ' של רועדה. קלטינס. רועדה חסוס. קלטינס. כדור של אקו. אלה השניות האחרונות. שינוי בתוצאה כבר לא יהיה. כי יפת מסיים את החלק הראשון של המשחק. ביתר ירושלים יורד להפסקה עם 1-0, השער בדקה התשיעית. כהן בדקה התשיעית. אצילי. פררה אל כהן. גלישה של קסום. כדור החוץ של ביתר. דיין אל יובנוביץ', קהינדה, יובנוביץ', פררה, רוקביצה אל האגף, תופס מקום כדי לקבל בחזרה, מקבל בחזרה, אייבנדר אל אצילי, אצילי מקביע, רוקוביץ' הנוגח, וביתר ירושלים עולה ל-2-0, מספר 9 של ניקיטה רוקוביץ'ה. איפה הייתה הגנה של הפועל אקו? גם נתנו להקביע, גם נתנו לנגוח, ביתר ירושלים עם 2-0. האמת שאין הגנה בהתקפה הזאת של, של ביתר ירושלים, אין הגנה, הפועל אקו לא, לא, נראה לי שהם עדיין בחצי הראשון נתנו לביתר, תראה באיזה כלילות, שחקן מגביע כדור, עומד על קו ה-16, שחקנים בתוך ה-16 נכנסים, נוקחים לשער, ואף שחקן, אם הוא לא היה מקבל את הכדור, השחקן אחר של ביתר היה מגיע וגם מפקיע. ביתר נראה לי שהפועל אקו משלימה עם ההפסד הזה והיא היום מתחילת המשחק. היא לא ביכולת טובה מה שראינו אותה בשבועות האחרונים וזה חבל מבחינתה. השער הזה הופך את הפועל אקו, את ההגנה של הפועל אקו, את הקבוצה של הפועל אקו לסופגת הגדולה ביותר בליגת העל. 34 שערים, כדורים, נחתו ברשת של דני עמוס. וביתר ירושלים ממשיכה בשלה. הבישול היה של עומר אצילי, הנגיחה של מלך השערים. לך תצא מהפיגור הזה של שני שערים עם פתיחת המחצית השנייה.
וביתר ירושלים במשחק הזה היא הרבה יותר טובה מהפועל אקו, גם ממשיכה לשלוט כמו שהיא שלטה בחצי הראשון. יש את הסדר במשחק שלה, יש איזה קלות בהגעה לכדורים. הכי קל שיכול להיות, לא יכול להיות לשחקני יריב, יותר קל מזה ללכת עם הכדור על קו ה-16 מטר ולמסור ולהגיע לנגיחה ולנגוח ולפגיע שער. כל הדברים האלה נעשו בקלי קלות מבחינת ביתר ירושלים, אבל את מי זה מעניין? מה שמעניין ביתר ירושלים זה להפקיע שערים, והם עשו את זה מבחינתם. סלובודן דראפיץ' הוא אחד הדברים שתמיד אמרו עליהם, איך לא חשבנו על זה קודם? לא חשבו על זה. אם אין בליגה הלאומית כל כך הרבה שנים מקבל הכרה של ליגת על בקבוצה לא קלה לניהול, לאימון, כמו ביתר ירושלים. גם היה עוזר של רוני לוי במכבי חיפה הרבה זמן. זה היה סלובודן דראפיץ' בעונה הכי גדולה שלו כמאמן כדורגל. אתה יודע כמה אנשים אמרו לא יגיע לחגים? אתה יודע כמה אנשים? אז הם אמרו, רגע, הוא לא יגיע לסילבסטר. ביתר זה לא מקום קל, אבל הוא בחוכמה גדולה ידע להתאקלם, ידע להביא את עצמו למקום הנכון, ואנחנו יודעים שהבעל בית בביתר ירושלים יש לו הרבה מהלכים ואומר דברים ורוצה הרבה דברים, אבל הוא בחוכמה גדולה, הייתי אומר, הסתדר גם עם זה, והוא נמצא איפה שהוא נמצא, בצדק. גם אצלך הוא מועמד מועדף להיות מאמן השנה? כן. למה? מה זה אצלי? מה, אני נגדו? אני לא נגד אף אחד. הוא עשה עבודה מצוינת ומאמן, וכמו שחקן שעושה עבודה מצוינת, מגיע לו. אם ניקח את דראפיץ' בתנאים האלה, בתנאים שיש לו בביתר, ולא היה קל, תמיד יש שם בעיות, והוא מגיע ובטוח שישחק באירופה, אז מבחינתו שנה מעולה. סגרנו 50 דקות של משחק, שני שערי יתרון לביתר ירושלים. דן אייבנדר רואה טרקוביץ' על ידו, הולך עם הכדור הזה לעבר האגף השמאלי, שהצילי הוא השחקן הקדמי ביותר עכשיו של ביתר ירושלים. קלטינס, אייבנדר, פררה, גילמור שולח רגל ומלול מרחיק. בוריס ליימן, גילמור, מלול, סמואל גילמור, כדור רוחב, נעצר אצל פררה. דיין על הדשא, יש כדור חופשי, דיין הוא זה שגם מבצע את הביתה, אין אחר. תגובה מיותרת, לפעמים היא עולה בחרטיס. גיא דיין עם הכדור החופשי. גם ההזדמנות הזאת של הפועל אקו בכלל לא מובילה לביתה למסגרת שערו של בוריס קליינמן. ביתר ירושלים תערך בשבת את מכבי פתח תקווה במחזור האחרון של הליגה הסדירה. היא תעלה צפונה לקריית שמונה. דיין עם כדור הקרן. כדור הקרן הראשון שנפסק במשחק הזה לזכותה של הפועל אקו, ומיד גם כדור קרן שני. אבל שתי הרמות רצופות, גם הביתה תוג'י לפני זה, הכדור הולך 30 סנטימטר מהדשא. אתה...
עכשיו הביתה, והכדור הזה ברשת, ואנחנו עם 2-1, יובנוביץ'. הנה הפועל עכו חוזרת אל המשחק, ברניסלב יובנוביץ', עם כדור חזק שמכניע את בוריס קליינמן. הגבעה הראשונה הטובה של הפועל עכו היא ניבה שער. לפני זה כל ההגבעות שלהם לא עלו אפילו מטר מהדשא. תראה מה זה, כשאתה עושה את הדברים נכון, אני לא אומר שכל ההגבעה יכולה להביא שער, אבל תמיד זה דבר הכי פשוט לשחקן כדורגל, להרים כדור בכדור טוב, זה תמיד מסוכן, גם לשוער וגם להגנה. הפועל עכו חוזרת למשחק, אם תדע עכשיו לנצל את המומנטום הזה, להמשיך לתקוף ופחות לעשות טעויות בהגנה, יש להם כל כך הרבה זמן שהזמן הזה יכול לעזור להם לחזור למשחק. כדור אחד שניבט לעבר מסגרת השער של הפועל עכו של ביתר ירושלים, והוא נכבש. יש להם 100% הצלחה. כן, וברניסלב יובנוביץ' עם השער הראשון שלו העונה בהפועל עכו. בינתיים כרטיס צהוב לחובתו של קחילה. סרבי בין ה-30 של הפועל עכו עם השער המצמק שמפיח תקוות רבות אצל העכואים. אם מישהו יתלונן על 6 כיבושים בלבד ו5 משחקים אתמול, הנה 3 עכשיו, והמשחק הזה עוד צעיר. עוד פתוח, עוד פתוח. תשמע, ליובנוביץ' יש לו בעיטה חזקה. אבל לגיא דיין יש בעיטה מדויקת. גם גיא דיין. ולגיא דיין בטח יש כיפה. יובנוביץ' ודיין ליד הכדור. דיין רץ, דיין ברגל שמאל בועט! קליינמן מונע, שוויון 2! בעיטה טובה, אבל לא מספיק חזקה. אבל מדויקת, שים לב לדיוק. כן, כן, אבל קליינמן לקח את זה בקלי קלות. אם הייתה קצת יותר חזקה, יכול להיות שהייתה יותר מסוכנת, אבל בעיטה טובה, וקליינמן כדורים כאלה הוא לוקח בדרך כלל. הפועל עכו לא מניפה דגל לבן ולא מרימה ידיים במשחק הזה. אף פעם היא לא מרימה ידיים. גם כשהיא הייתה האחרונה בטבלה, היא לא הרימה ידיים וניצלה. וגם את המשחק הזה היא עדיין מקווה לגלות ממנו משהו. בינתיים אנחנו עם 2-1 לביתר ירושלים. 2 שערים בתוך 10 הדקות הראשונות של המחצית השנייה. אם תרצו ב-8 הדקות, אבל פה תראו איזשהו תפיסה שאולי מזכירה לכם ענפים אחרים. אני הייתי שולף צהוב ללידור כהן. דיין מחפש את סמואל גילמור, מוצא אותו מאחור מלול שרוצה את הכדור. גילמור הולך על הקפאה, קאינדה לא מגיע. לא לסגור את המשחק הזה, הוא פתוח, רק 56 דקות עברו. פעם שהיו אומרים היידה בי, היידה בו, היידה מכבי יפו זה היה, אבל פה אומרים היידה בי, היידה בו, היידה הפועל עכו. איפה הימים של מוצי ליאון, של סדרינה, של אלברט רבי, זכרונו לברכה. של אוננה. של אוננה. אבל פה יש היידה בי, היידה בו, היידה הפועל עכו, ביתר ירושלים עם עוד ניסיון, ועכשיו הכדור הזה, רגע, יש ריקה, יש ריקה, יש ריקה. יש תפיסה, יש תפיסה. כן, כן, יש עבירה ויש שריקה ובסדר. שדרפיץ' לא מבסוט, זה ברור. בהתלהבות של השער הזה, ירון אוכנבאום, המאמן, לא מרגיש שהוא מעט לעט יוצא מהתחום המותר לו. ועכשיו אלון יפת נאלץ להבהיר לו, אחרי שגם צביקה לוי השופט הרביעי עשה את זה.
הוא לא מרגיש, פשוט. תשמע, כל אחד אחרי גול כזה מ-2-0, שזה המשחק היה גמור, ופתאום הוא חוזר למשחק, אז אתה יודע, יש קצת התלהבות, ומותר לו, זה בסדר. ראינו עכשיו על הספסל את אליאור סיידר, מתכוון להיכנס למשחק, וזה איש שהוא סוג של 9, או לפחות ככה הוא פתח את העונה, והפועל אקו, חלוץ קדמי, מה שאומר שאוכנבאום רוצה את השוויון מהר ככל האפשר. סיידר עם שני שערים העונה הזאת. לזכותו לאוכנבאום, שמתחילת המשחק הוא משחק עם שלושה שחקנים התקפיים, ועכשיו נכניס עוד חלוץ. אני אוהב את הדרך הזו. הוא לא מהפחדנים, הוא רואה שאפשר, הוא רואה שצריך להגביר את הקצב או להכניס עוד שחקן התקפה, ועושה את זה בכל הכבוד. אנחנו רוצים לתת עוד תזכורת לבחירת השחקן המצטיין בדף הפייסבוק שלנו, ערוץ ספורט אחד, אחד מכם יזכה בנופש בקלאב הוטל אילת. קבוצת הרכישה פרי בכפר, דו משפחתי בתל מונד, מ-1,975,000 שקלים. פיש מרקט, מסעדת דגים בסגנון יווני, רחוב שאול המלך 33 תל אביב. סשה ברון כהן, גרימסבי, בקולנוע. Who's this idiot? בשבוע שעבר בשיחה שהייתה לי עם ירון אוכנבאום, המאמן של הפועל עכו, ושאלתי אותו לגבי ההגנה שלו שסופגת כל כך הרבה, הוא אמר שדווקא בחלון העברות הוא דרש לתגבר את החלק הקדמי, כי החלק הקדמי יגרום לכך שההגנה שלו תהיה חשופה פחות, ובינתיים החלק הקדמי שלו הוביל אותו לשני ניצחונות וטייקו, והיום הזה הנה סיידר נכנס אל המשחק הזה. סייס יצא. ואנחנו עם כדור חופשי של הפועל עכו, אמור להגיע לסביבות קו 16 מטרים או לתוך הרחבה. הנגיחה של פררה, גילמור עכשיו מנסה שוב להחזיר את הכדור לטריטוריה של ביתר ירושלים. במאבק הזה בין סיידר לבין פררה, הכדור הזה יש על ביתר ירושלים, שעה של כדורגל. שאלוף. שוב הפועל עכו יוצאת להתקפה. קופיטוביץ' של מישאלוף. קופיטוביץ' לא מדייק. סיידר. פיררה. ועכשיו ההגנה של הפועל עכו לא מספיק מוכנה, הכדור הולך פנימה. עכשיו קסום מגיע לכדור. מלול מוריד את זה לגילמור. גבאי, כמו לא מדייק. גילמור. קהינדה. יש כאן עבירה של רועדה. יש עבירה. ויפת מורה להמשיך. שימו לב כאן לקהינדה. אין ספק, אין ספק. הייתה עבירה. ובצדק. תשמע, התגובה של אוכנבאום היא צודקת, הייתה עבירה וכולם ראו את זה. יובנוביץ'
קלטינס. יש ריקה הכדוריה של ביתר. זה קלטינס ההוא של מטה ג'יה? שעה ושלוש דקות של משחק, 2-1 לביתר ירושלים. מטוביץ' אל פררה, אבינדר לא הגיע לכדור, פררה שום מקבל אותו, כחילה ברקוביצה, הוא לא התכוון, הרגל נגע רגל ברגל, אבל עבירה צודקת. משחק ביום שני בין הפועל אקו לבין הפועל תל אביב יפגיש את שתי ההתקפות החלשות ביותר בליגה, אם לא סופרים כמובן את מכבי נתניה. אחרי מכבי נתניה, גם הפועל אקו, גם הפועל תל אביב עם כמות ההפקעות הקטנה בליגה. הצילי ליד הכדור, אייבנדר במרחק סביר ממנו, והחומה של הפועל אקו מונה שלושה שחקנים, הצילי בועט אל החומה. גבאי, אררה. קלאודימיר פררה. סייס שתרם את חלקו למשחק של הפועל אקו ומוצא את עצמו על הספסל. סיידר נכנס במקומו. הנה סיידר. זאת שהיה חילוף נכון מבחינתו של לוחנבאום. סייס שחקן מאוד כישרוני ומהיר ויש לו הרבה יכולות, אבל היום הוא לא בא לידי ביטוי ולא היה מספיק טוב, אז ככה שהחילוף נכון. וסיידר אמור לשחק ממש בחוד ההתקפה יחד עם קהינדה, שני חודאים שאמורים לקבל מגילמור את הכדור. הנה הבעת של גילמור, קסום עכשיו מגיע, קסום עם הקבעה טובה, קהינדה לחוץ. איזה נוכחות יש לו לקהינדה הזה, לא משנה איפה הוא מקבל את הכדור הוא מגיע, יש לו נפח, יש לו גוף, יש לו ניטור, יש לו כוח, יש לו את כל הדברים שחלוץ צריך. כדור ממצב אבוד, תראה איך הוא הגיע לכדור. אם היה טיפה בעמדה יותר טובה, היה עושה מזה שעה. כחילה, לא צריך לתת לו להגיע לכדור הזה בכלל. אתה יודע, תשמע, הקהינדה יש לו כוח שהוא יכול, אתה יודע, הוא מבטל אנשים עם הכוח והניתורים שלו. תיקו במשחק הזה אומנם לא משנה את המיקום של הפועל אקו, אבל מרחיק אותה בעוד נקודה מהפועל חיפה. לא משנה את המיקום? לא משנה את המיקום, היא תשווה את מספר הנקודות של הפועל תל אביב, 26 לכל אחת, אם תעשה תיקו, אבל מבחינתה של הפועל חיפה זה רע, כי חבל ההצלה מתרחק. אלעד גבאי מתאושש מהפגיעה בראש. יש שלושה שחקנים שהכניעו העונה הזאת את הפועל אקו, הוא אחד מהם. כהן, לידור כהן, יחד איתו קסום. כהן משיג כדור קרן, אלעד גבאי מקבל את האישור להיכנס אל המשחק חזרה, וכך יש לנו 11 מול 11 כמו שצריך.
בינתיים כמעט שער, אבל דני עמוס עודף מהקו. ויש כאן, יהיה כאן כרטיס צהוב לחובתו של ניקיטה רוקוביצה שמבצע עבירה. דושן מטוביץ' כמובן, המגן של ביתר ירושלים. דושן מטוביץ'. היית השוער של הפועל אקו החליק, כמעט נפל, וזה כמעט עלה לו בשער. בוא נבדוק, אם זה... ואחד משחקני ביתר אפילו טען שזה גול, הרים ידיים. רגע. אתה יודע מה, ג'ימי? אתה רואה שם השחקן בצד ימין מרים את הידיים שזה עבר את הקו. אבל מפה אנחנו... אתה יודע מה, אני לא רוצה להגיד לך חד משמעית, אבל המבט הנוסף לעבר המקרה הזה דווקא משאיר בי את ההרגשה שהכדור אכן עובר במלוא היקפו את קו השער, למרות שהוא לא על הקו ממש. אנחנו באמצעים הטכנולוגיים שלנו בניידת השידור עדיין בודקים את זה, אבל כך או אחרת יפת הורה להמשיך. בואו, הנה, בואו, אולי זה המצב הזה, נוכל לראות. אני רואה פה גול, ג'ימי. תשמע, אני מסתכל על הרגליים של דני עמוס, הוא באיזה שלושה... מסתכל על הרגליים של ניקיטה רוקוביצה, שעכשיו נמצא בתוך הרחבה, במצב טוב, כדור רוחב, ודני עמוס מונע ברגל, את הכיבוש השלישי של ביתר ירושלים. איך? רק הוא יודע. זו הייתה צלה גדולה, אבל מצד שני זה החמצה ענקית של החלוץ של ביתר ירושלים. החמצה ענקית. איך אפשר להחמיץ ממצב כזה? איך? מטר ורבע מקו השער והשוער. זה האיש, הקשר, קלאודמיר פררה, שמגיע למצב קלאסי, כדי לעשות 3-1, ואולי לתת חותמת ל... ניצחון הזה של ביתר ירושלים, ניצחון מספר 13, אבל איכשהו בועט חלש, בועט לרגליים של דני עמוס. תסתכל, קודם כל עבודה טובה של ניקיטה רוקוביצה, עכשיו כדור רוחב נפלא. וואי, יכול להיות שפררה בעצמו היה מופתע מהכדור של... מבחינתו של דני עמוס עשה עבודה מצוינת, נכון שזה לא... בעט לו לגוף, אבל הוא הציל שער בטוח, אבל ההחמצה היא גדולה מאוד. שמעתי לא פעם את המשפט הזה, דני עמוס יכול להציל שער שאף שוער אחר לא יכול להציל, ודני עמוס יכול לספוג שער שאף שוער רציני לא יספוג. לא, אבל היום בשני השערים שהוא ספג הוא לא... בראשון הוא בוודאי לא אשם. בראשון אין מה לדבר בכלל, הכדור של לידור כהן מקבל לסיבוב קשת ממישאלו ואי אפשר לבוא אליו בטענה לחלוטין. מטוביץ', דני עמוס יוצא וקולט. יובנוביץ', מלול, הלחץ שמפעיל עליו אייבנדר, מישאלוב, אלעד גבאי, קלטינס, אצילי, חיפש נתיב בין מלול לבין מישאלוב ולא מצא. כחילה, כדור החוץ של הפועל אקו, דניאל סעדון, חילוף בהפועל אקו. כן, אז מי שיצא זה יהיה גיא דיין, וציון צמח נכנס, ירון אוכנבוים רוצה להשוות לפחות את התוצאה אם לא לנצח, והוא מכניס את ציון צמח, זה שגם הכריע למעשה את התוצאה מול מכבי פתח תקווה במחזור הקודם. מי שלמעשה כבר הכריע 3 משחקים העונה הזאת וכבש 3 שערים, ציון צמח
שדי מפתיע שהוא לא שומע את שריקת הפתיחה למשחקים מתוך הדשא. מפתיע. מטוביץ', יש בכוחו של ציון צמח לשנות, להוסיף להפועל עכו. גבאי, אצילי, אייבנדר, פררה, רוקוביצה מחכה לכדור בתוך הרחבה. פעם ראשונה, פעם הקודמת הוא עשה את זה הרבה יותר טוב. סיידר, מלול, גילמור, צילי. דיברנו כל כך הרבה במחצית הראשונה על השעון שעצר לו כאן במגרש. צריך גם להגיד מילה טובה על כך שבמחצית הכל טופל וסודר ועובד עכשיו כמו שצריך. כמו שעון. כמו שעון הוא עובד. מראה לכולם שאנחנו 74 דקות ו-9 שניות מהפתיחה. מלול פנימה, פרץ, עוז פרץ, יחד עם קלטינס, גילמור, צמח, מסתובב ויורה! בידיים של קליימן. בן 26, ציון צמח. אורי מקבו מקבל הוראות משי ברדה, עוזרו של סלובודן דראפיץ'. משחק מגן. בחור שידע ימים גם בליגות נמוכות, נמוכות מאוד. היה באשדוד, היה בביתר שמשון. היה נמוך עוד יותר, היה בראשון לציון. חילוף גם בביתר ירושלים, שער אלי מלך, אנחנו איתך. כן, מי שיצא הוא כובש או לא כובש, השער הראשון לידור כהן, אורי מקבו ייכנס. בביתר ירושלים סלובודן דראפיץ' לא אוהב את הדקות האחרונות, לא אוהב את המשחקי הגנה התקפה, מבקש ממקבו לסגור כמה שאפשר גם בחלק האחורי את העליות של קסום, ומבקש ממנו לצאת כמה שיותר מהר לחלק הקדמי. מה החילוף הזה מראה? שדראפיץ' רוצה לתגבר את מרכז השדה בהגנה, להחזיק בכדור יותר ולא להשתולל שחקן. הוא מכניס שחקן הגנתי בכדי לשמור על התוצאה, וזה מה שחשוב לו. מקבו בפנים. כשאמרתי ליגות נמוכות, אני התכוונתי גם לרמת אליהו, והתכוונתי גם לצעירי יפו, משהו כזה. אבל היה בהפועל אשקלון, היה בהכוח. וזה המשחק התשיעי שלו, העונה בביתר ירושלים. דיברת על פיזיות, אורי מקבו יש. רואים שיש. מישאלוב. חילוף של צמח. מלול. סיידר, גילמור. כדור של פרץ מגיע עכשיו לקהינדה, התקפה עדיין לא הסתיימה. קהינדה, יובנוביץ', אל מלול, זהו כדור חזק. מלול לא כזה מהיר. כל אחד, זה התגובה שלו. מקבו. אמרתי מגן, אני רואה שהוא דראפיץ' ש... כן, הוא משחק יותר בקישור, כדי להשתמש הרבה בכוח שלו. אולי קצת לסגור את ציון צמח,
יכול להפתיע בפריצות מהמרכז. כן, דרפיץ' רואה טוב את המשחק, ראה ש... אוכנבאום הכניס שחקני התקפה, והוא מבחינתו התוצאה טובה, מוביל 2-1, מעדיף לסגור ולא לתת את החופש הזה לשחקני הפועל אקו. בינתיים קסום עם הפריצה, כדור הרוחב, מגיע לגילמור, יש שלושה משחקני הפועל אקו שם, אף אחד מהם לא מגיע. שבת, ביתר ירושלים מול מכבי פתח תקווה בטדי, ספורט אחת וגם HD, 7:45. אצילי. ניקיטה רוקוביצה אל מקבו. לא ילד, מקבו כבר בן 28. פררה. מטוביץ'. רואדה. קחילה. והשעון סוגר 79 דקות. רייבנדר. קלטינס. אצילי. פררה. אצילי. מישלוב. עד גבאי. אייבנדר. דוד קלטינס. פררה. אצילי. פררה, מטוביץ' מחכה, מטוביץ' מקבל. כחילה. גילמור. עוד תגבור לחלק הקדמי, עוז פרץ יוצא, דור כוכב נכנס במקומו. אהרון אוכנבאום משתמש בכל הכלים שיש לו, עשה שלושה חילופים התקפיים אחרי בחצי השני, והוא מנסה, הוא עושה הכל, כל האפשרויות שיש לו הוא עשה בכדי שאולי, אולי ישווה את התוצאה. דור כוכב בין 22. שער אחד העונה. מישאלוב. כדור של צמח הולך אל קסום. שמאבד ומפתח התקפה בשביל ביתר ירושלים, ופררה נמצא, משאיר את זה לאצילי, ואצילי יורה. ככה, ככה, ככה לא לידיים של דני עמוס. ישאלוף. תרומה של רוקוביצה טובה מזו של סייס, שכבר סיים את חלקו במשחק הזה. ואין רוקוביצה עדיין כאן, נמצא קלטינס אל אצילי, רגל של קופיטוביץ', אצילי עכשיו מגיע למצב, אצילי נופל, יפת אומר מפיל את עצמו, טוב, החלטה נהדרת של אלון יפת, בלי ספק בכלל. אצילי מסגל לעצמו את השיטה הזאת של הנפילות, ולא קונים את זה.
שבע דקות וחצי לתוספת הזמן. במצבים האלה מוטי, עם השחקנים, יש הרבה שחקנים בליגה שלנו שהם כל הזמן מחפשים את הנפילה יותר מאשר לחפש ללכת עם הכדור קדימה. וזאת הטעות שלהם. וזה טעות גדולה. טעות גדולה, הם חושבים שהשופטים פליירים שיכולים לאכול את הלוקש הזה. אבל אני בטוח שאם אצילי היה במצב הזה, היה הולך עם כוח, עם כוח יותר חזק, אולי לא היה נופל והיה מגיע למצב של שעה. יכול להיות שביתר ירושלים תקבל איזה כדור עונשין אחד או שניים בעונה, אבל היא גם תחתי הזדמנויות לחיבוש. בינתיים הנגיחה הזאת של רוקוביץ' המיועדת להצילי משאלוב מהיר, מגיע אל הכדור, דני עמוס, יובנוביץ', מלול. איך הפולקו יצא מההתקפה הזאת של ביתר, הכדור הגיע לשוער, מסירה של 30-40 מטר מדויקת, והם כבר במצב של להבקיע שער אולי. עבירה של סיידר, הכדור של ביתר. תזכורת נוספת לבחירת השחקן המצטיין בדף הפייסבוק שלנו, ערוץ ספורט אחד, אחד מכם יזכה בנופש בקלאב הוטל אילת. קבוצת הרכישה פרי בכפר, דו משפחתי בתל מונד, ממיליון 975 אלף שקלים. פיש מרקט, מסעדת דגים בסגנון יווני, רחוב שאול המלך 33 תל אביב. סשה ברון כהן, גרימסבי, בקולנוע. Who's this idiot? דובב גבא היה מיועד או מועמד לפתוח בין ה-11 הראשונים של ביתר ירושלים, אבל מה שמקבל בסופו של דבר פירורים, שש דקות אחרונות ועוד קצת תוספת זמן, ביום שבו איתי שכטר לא יכול לשחק בגלל כרטיסים צהובים. צמח עם כדור החוץ של הפועל אקו. דובב גבא היא לא מרוצה כל כך מהמצב הזה, אבל הרבה ברירות אין לו, חייב להגיע לסוף העונה ואז להחליט לגבי עתידו. בחור עם שני כיבושים העונה הזאת בביתר ירושלים, חלוץ בין 29. יובנוביץ', צמח מקבל בחזרה, קופיטוביץ', מישאלוב, קהינדה מסדר לעצמו מצב, מאבד, עכשיו מגיח מאחור יובנוביץ', כובש השער המצמק של הפועל אקו. מקבו, קסום, מישאלוב, כוכב, מישאלוב, יובנוביץ', הפועל אקו מתחילה קצת להפקיר את ההגנה כי היא רוצה שוויון. גם הרבה מה לשמור אין להם עכשיו, הם מנסים עם כל הכוח ויש להם גם הרבה שחקני התקפה. מטילה את כל יעבה על משחק ההתקפה, שלוש דקות וחצי לתוספת הזמן. גם בוריס קופיטוביץ' נמצא בתוך הרחבה, מישאל אוף שם, יובנוביץ' הגבוה, קהינדה, קלטינס, יובנוביץ', כחיל המוריד. גבאי, קופיטוביץ',
השחקן של ביתר סגרו על הדשא, אבל הפועל עכו ממשיכה לשחק. מדובר במקבו. הוא מציץ, הוא מסתכל למשחק, ראית מקבו איך? כן, והפועל עכו עכשיו עם הזדמנות, יש אבל שריקה לעבירה. ציידר משתמש קצת בידיים כדי להגיע לנגיחה הזאת. כאן האימות הזה בין מלול למקבו ששולח את מקבו אל הדשא. שופט יוסיף איזה 4-5 דקות לפחות. היו הרבה חילופים מחצית שנייה והיה גם הפסקת משחק. כדור החוץ של ביתר ירושלים, מקבו. הוא הביא את המומחה לאאוטים. טראפיץ' מכיר את מקבו מהתקופה שאימן בביתר. בינתיים לירוי צעירי עומד להצטרף ולהיות המוחלף האחרון של סלובודן טראפיץ', אחרי מקבו ואחרי דובב גבאי. מי שיוצא הוא... עדה 89, שילוב בביתר ירושלים. מקביצה יוצא, לירוי צעירי נכנס במקומו, זה השער שהוא כבש בדקה 50-46, וכבש 2-0 לביתר ירושלים, מלך השערים של ביתר ירושלים. צעירי נכנס למשחק ה-180 שלו בליגת העל. ואנחנו עומדים לסגור 90 דקות. הנה צהוב, ובצדק. חמש דקות תוספת. חמש. זה יותר ממה שחשבת, אה? זה מה שהיה צפוי, 4-5 דקות. בואו נראה האם הפועל עכו תוכל לעשות בחמש הדקות האלה מה שהיא לא הצליחה לעשות ב-90 הדקות. קליימן שמר על רשת נקייה מול מכבי חיפה, שמר על רשת נקייה מול הפועל רעננה, ספג כאן את השער מיובנוביץ' בפתיחת המחצית השנייה. הנה כולם עולים. ציון צמח ליד הכדור, חוץ משחקן אחד והשוער, כולם לפני הכדור ולפני צמח, וכל השחקנים של ביתר ירושלים באזור הזה. צמח עם ההקבעה, גילמור מגיע אל הכדור, קהינדה משתחרר, מישאלוף אחורנית לצמח. ההגנה של הפועל עכו חשופה לחלוטין, ביתר ירושלים יודעת, אבל היא לא ממהרת לצאת, כי מה שהיא רוצה זה שהשעון יעשה עוד קצת קדימה ועוד קצת קדימה, ותשמע שריקת הסיום למשחק הזה. הפועל עכו, להזכירכם, יום שני נוסעת לבלומפילד למשחק מול הפועל תל אביב, סוגרת עונה סדירה בבית כאן מול מכבי נתניה. באותו מחזור להפועל חיפה שמתחת לקו האדום מצפה דרבי. גילמור פנימה, קהינדה שומר על הכדור, מנסה לבעוט, לא מצליח. מישאלוף
צעירי מבצע עבירה. צהוב, צהוב, בטח. יראה את הכרטיס הצהוב. עם הכדור החופשי אין הגנה להפועל אקו. קופיטוביץ' הוא חלוץ עכשיו, מישאלוף הוא חלוץ עכשיו, השחקני הגנה הם חלוצים, וגם קאינדה שנוגח לידיים של קליינמן. אוכן בא מישאר בטווח של נקודה אחת מהעיר שבה נולד חיפה, שמתחת לקו האדום. בינתיים כמעט טעות שעולה לדני עמוס בשער. אייבנדר, גילמור, יש עבירה, הכדור של הפועל אקו. אנחנו מסיימים 94 דקות. צמח, פעם היו מדברים על חומות אקו, עכשיו יש חומה בצורה בהגנה של ביתר ירושלים, שתרצה למנוע מהכדור הזה להגיע לאזורים של בוריס קליינמן, והנגיחה של פררה לידיים של קליינמן. 45 שניות לסיום המשחק. דובב גבאי, מי שנכנס אדר, מרבין בשמחה, זה מה ששרים האוהדים של ביתר ירושלים. הם יכולים לשמוח עוד יותר אם דובב גבא יעשה מזה 3-1. זה בדיוק, בדיוק מה שקורה. דובב גבא לא היה צריך לשחק, כן שיחק, לא שיחק, הוא סוגר את המשחק הזה עם שער שקובע 3-1, ביתר ירושלים עם ניצחון שלישי ברציפות. איזו תקופה אדירה, תם המשחק. למרות המשחק הפחות טוב של ביתר ירושלים בחצי השני, הוא הוביל 2-1, היא ידעה שהיא חייבת לנצח את המשחק הזה. נכון שהיא חזרה אולי קצת אחורה וניסתה לשמור על התוצאה, אבל דובב גבאי עם הרב שלו, עם זה שהוא לא משחק, עם זה שהוא לא מרוצה מהמעמד שלו, קיבל את ההזדמנות, קיבל כדור מצוין. הפועל אקו מבחינת הגנה, אמרת מוטי, שהם הפקירו את הכל והם כל הזמן עלו רק למעלה בכדי להשוות. אני רוצה שתראה את המסירה הזאת של דן אייבנדר עם בישול אדיר לדובב גבאי, וגבאי ברחבה. אין ספק, בישול, בישול מדהים, והפועל אקו מבחינת הגנה לא הייתה, עשה מזה שער גדול, ניצחון מבחינתה של ביתר ירושלים, ניצחון גדול, ניצחון שלישי רצוף. זה יותר מבטיח להם את המקום השלישי ולאירופה וכל הדברים הטובים שיכולים. 6 נקודות צוברת ביתר ירושלים על גבה של הפועל אקו אחרי הניצחון בטדי 1-0. הנה הניצחון הזה 3-1. ביתר ירושלים באמת באמת בתקופה אדירה.